אני הבעלים של רטי קושי, עובד עם חברת הובלות של הלורד מעל 3 שנים, עם אנשים טובים ואמינים ועומדים בזמנים. אנחנו מטבחי ג'נרו מירכא, עובדים עם הובלות הלורד, יש להם שירות טוב, מחיר טוב, עומדים בזמנים, עונים על טלפונים, מומלץ מאוד לעבוד עם הובלות הלורד. בוקר טוב, אנחנו סימפלי ביבו, יבואני צעצועים. אנחנו מפיצים לכל חלקי הארץ, מאילת עד ראש הנקרה. אנחנו עובדים עם הובלות הלורד, הוא המפיץ הראשי שלנו. הוא מפיץ לנו לכל חלקי הארץ. עושה לנו אחלה עבודה, אחלה שירות. באמת הוא כל הזמן דואג שהסחורה תגיע ללקוחות בזמן. משתדלים לעשות את המקסימום. נוחים מאוד, והכי חשוב שזה עניין האמינות. אני עובד איתו כאילו המוביל הוא שלי ולא זה קבלן משנה, והם אחלה אנשים. בדרך כלל הם שמגיעים ללקוחות, הם מייצגים אותי והם הפנים שלי והם מאוד אמינים. אני ממליץ לכל החברות לעבוד עם חברת הובלות הלורד. אני מבסוט מהחברה הזאת ואני מאחל להם הצלחה.